מדינתו שלו, בכי גם את, בכי יחד עם כולנו, עם כל העם, כי בזכותו ובעוזו סיבת קיומך. ביום מה נפל בגלייך אל על, כולנו יחד נביט בו בגאווה, ונזכור אותו, נזכור את כולם. חדרי סגור ואיש לא גר, אורנו נראה כי איש לא גר, גם אמי אינה רוקמת כבר, כך כמו אז עם רדת יום. את כסוס פרת הגן נראה לך בת, שם היו שיחי עברת בת, עצי הברוש ירח שט, שט כמו אז נרדת יום. בקירות גבוהים צינה של סתיו, בין ענפי התות צינה של סתיו, רק אבי לכאן איננו שב, רק אבי לא שב עם רדת יום. על השער צל הערב נח, על הגג כבר צל הערב נח, צדק אל עם הרוח נע כמו אז עם רדת יום. שנים של געגוע לילדי המת, לילד שנשאתי אותו בגופי 9 ירחים, חשתי אותו בועט ומגיב, נאנקתי תחת הצירים, חשתי אותו ראשונה מונח על בטני, עוטפת אותו בחום ונשבעת שאשמור עליו, על מלך העולם הפרטי שלי. והנה טיפת חלב בשם ראשונה, והנה אומר אבא, בנעליים ראשונות, בכיתה א', ובר מצווה, ובחינות, ונשיקה ראשונה, ואני מחייכת ועדיין לא יודעת שהחיוך הזה אינו מובטח לעד. מזה שנים שלוח השנה שלי מורגש בעצמות, ובעוצמת הדופק העולה ויורד. את בואו של הסתיו אני מרגישה את חגי תשרי בפתח. בימי החורף, בקור ובגשם הסוער, בעוד כולנו מתקרבלים תחת השמיכה החמה, אתה קבור כאן באדמה רטובה והקרה, ובלילות הללו כשהגשם דופק, אני בוכה וחושבת עליך. האם לא קר לך שם? האם אתה לא נרטב? ואין זה שאני אמא שלך לא יכולה לחסות אותך בשמיכה. פעולה כל כך אמהית ופשוטה, אתה כל כך לבד כאן, ואני כל כך לבד פה. את בוא האביב שמסמל פריחה ושגשוג, התחלות חדשות, גופי וליבי מאותתים, מד הכאב הולך ומתגבר. החג המתקרב שלקראתו כולם ממרקים ומתחדשים, שולחן החג הבולט בהיעדרך, גורם לי שוב לחוש את עוצמת הכאב וחסרונך. הכאב הצורף והלא אנושי שטייל בגופי ובליבי בכל חלק השנים הללו, הכאב אליו התרגלתי, אותו למדתי לשאת, אך צד החיים ממשיכים, אותו התחייבתי למלא, מחייב אותי לכלוא את הכאב במקום שמור ומוגן. ללבוש את חליפת השריון המאפשרת לי לחיות ולתפקד, לקיים את משפחתי בכבוד, לאפשר לילדיי ולנכדיי חיים טובים ושלווים עד כמה שניתן, להמשיך לנהל את סניף יד לבנים בראשו אני עומדת. היום אני עומדת לפניכם, משפחת השכול היקרה, אחי ורעי בני נהריה, חושפת בפניכם את כאביי וגעגועי, כי כך גם אתם חשים, מתגעגעים וכואבים. ומודה לכם על שבחרתם לבוא מדי שנה, להקשיב לזעקה זו, לחבק ולהקדיש מזמנכם היקר לזכרם של הנופלים. לבסוף, אני רוצה להודות ולהעלות על נס את תרומתו של ראש העיר מר ז'קי סבג בטיפוחו של אתר ההנצחה ובשיתוף הפעולה הקיים בינינו לטובת ורווחת המשפחות השכולות. כמו כן אני רוצה להודות לכל מי שטרח, עמל ונתן ידו לביצוע ערב מכובד ומקודש זה.
שאו ברכה, תודה וברכת כל לחי. אחי הטוב, אני זוכר את שתי עיניך והן הודות חידה, ובני הרע יפה כמוך, בשמך לא אקרא יהודה. ובני הרע יפה כמוך, בשמך לא אקרא יהודה. לנגד עינינו ניצבות תמיד תרומתם ומסירותם של חללי מערכות ישראל, אשר לא זכו לשוב למילוי משימתם ושליחותם בשירות צה"ל. גבורתם ומורשתם ימשיכו להוות דוגמה ומופת בעבור חיילי צבא ההגנה לישראל. בכל ליבנו אנו מייחלים לימים בהם נזכה להניח את משכנו, ימים בהם נחיה בשלום לצד שכנינו ולא נדע עוד מלחמה. עד שנזכה לימים אלה נוסיף לעמוד על הגנת המדינה ותושביה. מאחורי כל נופל, כל שם חקוק באבן, ניצבים משפחתו וחבריו שנותרו שבורי לב ומוכי צער על זיו העלומים שנגדע בטרם עת. ביום זה, בו ישראל כולה מתאחדת בכאב ובעצב, נאמץ את ליבנו את רבבות בני המשפחות השכולות, ההורים, האחים, בני הזוג והילדים, אשר געגועיהם לעולם לא ימצאו מזור. משפחות יקרות, הקשר עמכם מהווה אבן יסוד בפועלנו. החיבור הנצחי בין צבא ההגנה לישראל לביניכם הוא נדבך חשוב בהיותנו אומה חזקה, ועל ברכת צמח צבא, צבא ההגנה לישראל, שעל עוצמתו המבצעית והערכית אין עוררין. זכרם של הבנים והבנות ימשיך להיות חקוק בליבנו לעד. צבא ההגנה לישראל והחברה הישראלית ימשיכו לפעול להנצחת זכר הנופלים, לא רק למען מורשתם של אלה שלא ישובו, כי גם לאלו הנושאים היום בנטל ההגנה על גבולות המדינה. מפקדי צבא ההגנה לישראל וחייליו מצדיעים היום לזכר חברינו בדרך. יהי זכרם ברוך.